השתתפתי בצעדת המוות. לצערי הרב, זה הפריע לי כל החיים. המספר? זאת אומרת, מאז שיש לי את זה, כן. יפה, ניצולת שואה בת 91 ששרדה את אושוויץ, שם נספו בני משפחתה, עלתה לארץ, הקימה משפחה, ולפני כ-15 שנה עשתה ביטוח סיעודי כדי שלא תיפול למעמסה על קרוביה אם חלילה תהפוך לסיעודית. לפני כשנתיים, מצבה הרפואי החל להידרדר. יש לי חצי יום מטפלת. מביטוח לאומי. מביטוח לאומי. לאיזה פעולות את מסתייעת בה? קודם כל לצאת החוצה מהבית, ותוך הבית ברחצה. ומה עוד היא מסייעת לך? מבשלת, כי אני לא מסוגלת. יפה, שמשלמת מדי חודש כמעט 200 שקל להראל, הגישה בקשה לקבל את הקצבה שלטענתה מגיעה לה עקב ההידרדרות במצבה. התשובה מהראל הגיעה רק אחרי חצי שנה, תשובה שלילית, עם הסבר. הראל שכרו משרד חקירות פרטי שריגל אחרי יפה, והביא הוכחות לטענתם שהיא לא באמת סיעודית. פתאום אני רואה תמונה. איפה ישבת? בקופת חולים, על יד החדר של הרופאה שלי. וראית שמישהו מצלם אותך? לא. היית שם לבד? הייתה מטפלת, והיא ישבה מולי. היית עם המטפלת? כן. בחברת הראל חיפשו הוכחות שיפה איננה באמת סיעודית ולכן לא מגיעה לקצבה, ולא ברור איזה צילומים נוספים יש להם. בית המשפט הוא זה שיקבע מי צודק, אבל השאלה המתבקשת היא, האם זה נכון להפעיל משרד חקירות פרטי ומצלמות נסתרות גם במקרה כזה? היא סיעודית במלוא מובן המילה, במצב תפקודי קשה. לכן אנחנו סבורים שהיא עונה לתנאי הפוליסה וזכאית לקבל את תגמולי הביטוח. אין ספק שמדובר פה בהתנהלות צינית, נלוזה. הרגשתי גועל נפש, אבל ממש חזק ומרוכז. זה מרגיז, וחייבים לעשות משהו ברמת התפיסה פה. זה ממש פגע בי. עוקבים אחריי. איזה פושע, כאילו. מחברת הראל נמסר, לאור חובת הסודיות כלפי המבוטחת לא נוכל להתייחס לפרטים של המקרה. יצוין כי החברה משתמשת בחקירה בתור כלי משלים ולגיטימי בבירור מצבו של מבוטח כאשר יש צורך בכך לאור החומר הרפואי המצוי בידי החברה, והדבר מתבצע ברגישות.